לא רוצים את העניים בפרויקטים של יש עתיד והליכוד. זה הסיפור הגדול, זה הגזענות שיצאה עכשיו מוועדת הכנסת. יש עתיד עכשיו היו באיזה ישיבה והייתה הצעת חוק שאורלי לוי מקדמת שבכל מתחם דיור של מעמד הביניים יהיה דיור ציבורי, והם אמרו בפה מלא, ויש לנו ציטוטים, אנחנו לא מוכנים שהדיור ציבורי יתערבב לנו במעמד הביניים, כי זה יוריד את היוקר של הנכס. כן, האנשים יורידו את הערך של הנכס, על מה הם מדברים? מירי רגב פעמיים קמה ויצא כי לא נתנו לה לנהל דבר כזה. לא יהיה במדינת ישראל דבר כזה, וגם לא יהיה חוק כזה. אני הבאתי היום 11 איש מהשכבה שלנו. רבים מהם גרים גם בדיור הציבורי. לא, הם לא בדיור. קצבת נכות שלהם, 100 על 100 נכות, הכי גבוה, 2,611 שקל נטו. הנושא של הדיור הציבורי הוא נושא בעייתי, כואב, שצריך למצוא לו פתרון. להסביר לכם מה הסיכום עם הממשלה לגבי הדיור הציבורי. הם חושבים שהילדים האלו שהיום נלחמים בעזה, שנלחמים על הבית של כולנו, שהמדינה לא נלחמת על הבית שלהם, שאין להם לאן לחזור, יכולים לגור בחוץ, ברחוב, תחת כיפת השמיים, להסתבך בחובות נוראיים. אנחנו מסלילים את הדרך של הילדים של הזכאים לדיור ציבורי להיות השוליים של החברה. אי אפשר להפקיר אלפי משפחות לאג'נדה כזו שחושבת שדיירי הדיור הציבורי מורידים את הערך של הנדלן במדינת ישראל. חבר'ה, אנחנו עושים פרויקטים, ועכשיו גם הבנתי מאוד נציג, לאוכלוסייה החזקה ביותר במדינת ישראל, נקודה. צריך לעצור את כדור השלג הזה, זו התחנה האחרונה. היה ולא נצליח, אני לא יודעת איך הציבור יסתכל עלינו. מכרנו לו לאורך שנים, מירי, שאנחנו מוותרים בעניינים חברתיים בשביל העניינים הביטחוניים. היום אנחנו מגלים, את יודעת, לא נעים לי לומר, לא ביטחון ולא חברה. איפה אנחנו עומדים? שום דבר. עכשיו גם כן בן בעזה. יש פה אנשים קשים שקשה להם. הם לא אי אפשר לסלק אותם. וכל פעם אומרים להם שבפעם הבאה, בתוכנית הבאה, יביאו אותם בחשבון. וגם בפעם הזאת הם מגלים לתדהמתם שגם בפעם הזאת לא מביאים אותם בחשבון. לא רק שאנשים לא יכולים להגיע לקריטריונים, גם אלה שכבר בקריטריונים, התחתית, האנשים הכי מסכנים שאתם יכולים לעלות על דעתכם, לא מצליחים להגיע לדירה כי לא מתקצבים, והחברות, עמידר וכולי, הפכו להיות כמעט אויבים של הציבור הזה.